פרופסור יעקב בן טולילה. יש לך מצגת? פרופסור בן טולילה הוא פרופסור אמריטוס של החוג ללשון עברית מאוניברסיטת בן גוריון, שימש בתפקידים שונים בארץ ובעולם. תחומי עיסוקיו רבים ומגוונים, אבל אם יורשה לי לומר שתחומו, נדמה לי שהעיסוק העיקרי שלו הוא החקיתי. עכשיו. פרופסור בן טולילה ידבר על לאיזה קורא, לנושא, לאיזה קורא מיועד המילון לרכיב העברי בחקיתי. בבקשה. אתה לא רוצה להשתמש בזה? אני רוצה להשתמש, אבל כרגע איפה אני סוגר את זה? אתה יכול להקטין את זה. לא, תקטין כאן. תקטין, אל תסגור. ואיפה זה נמצא? רגע, אני אסגור את זה. אני נמצא כאן, כן. בסדר? 20 דקות. מה? 20 דקות. 20 דקות, אפילו פחות. שלום. בימים אלה ממש אני מסיים את הנגיעות האחרונות במילון שהכנתי לרכיב העברי לחקתיה. הסדר שהכנתי אותו בעצמי כמעט מוכן להישלח למול פוטנציאלי שאני עדיין מחפש אותו. יש לי כבר כמה הצעות, אבל כדי לומר לכם שהעבודה כמעט גמורה. ואני רוצה להציג לכם את הקונספציה, מה הניע אותו לכתוב את המילון כפי שכתבתי אותו. אבל לפני שאני אגש לכך, אני רוצה לומר כמה דברים על אודות הלשון הזאת, החקתיה, מפני שאני מניח שיש רבים מכם שיודעים עליה, אבל יש אולי אחרים שלא כל כך מכירים את יודעים על הלשון הזאת, ועל כן הייתי רוצה לומר, לתאר אותה בקצרה. אם כן, החקתיה היא הלשון המדוברת הספרדית יהודית שהייתה מדוברת בחלק הצפוני של מרוקו, מה שנקרא היום, מה שהיה, היום כבר לא, מה שהיה מרוקו הספרדית, הקהילות של טטואן, טנג'יר, ארסילה, לרצ'ה, מליה, שאוון, כן, יש פה ששאונים, כן. כן, בכל הקהילות הללו דיברו עד לפני כמה עשרות שנים במשפחה, דיברו שפה ספרדית יהודית, שנקרא חקתיה. חקתיה, ככל הנראה, השם הזה שמוזכר לראשונה בכתובים ברומן של גוי ספרדי גרדוס, היא ככל הנראה באה מהשורש חקיה בערבית, שהרי השפה הייתה שפה ורנקולרית, שפה מדוברת. מפני שכשהיהודים הללו כתבו או השתמשו באיזשהו רובד גבוה של הלשון, למשל בדרשות, דרשות של בר מצווה, של נחלות וכדומה, או אפילו כשהם כתבו קרוניקות, אנקדוטות שונות, הם כתבו בשפה גבוהה יותר. למעשה הם השתדלו לכתוב או בספרדית, או מה שהם חשבו שזו ספרדית, ספרדית של הספרדים, או בלדינו. זאת אומרת, הם השתמשו בשפה המשותפת לכל הפזורה של מגורשי ספרד. במין קוינה כזה, שבעיקרון היה צריך להיות מובן הן לאנשי המערב, אנשי מגרב, והן לאנשי המזרח, דהיינו צאצאי הספרדים בטורקיה, ביוון וכדומה. וספרים שנכתבו בטורקיה בלדינו, היו להם מהלכים במרוקו, וספרים, לא הרבה, אבל מה שנכתב
במרוקו, בלדינו, היה אפשר לקרוא אותו גם בטורקיה. זאת אומרת, זו הייתה שפה משותפת, גבוהה, שהיא הייתה הלדינו הגבוהה, הרובד הגבוהה של השפה. עכשיו, מה שמאפיין את השפה הזאת, הכתובה, הוא היעדר כמעט מוחלט של הרכיב הערבי שהיה כל כך נפוץ בלשון המדוברת. שהרי אם אנחנו מדברים על החקטיה כשפה מדוברת, קודם כל היא שפה ספרדית, ספרדית יהודית, מדוע? מפני שהדקדוק שלה הוא ספרדי. והיא יהודית מפני שיש בה רכיב עברי, כמו בכל הלשונות היהודיות. אבל היה בה, הייתה בה כמות עצומה של מילים ערביות. אני פעם עשיתי איזשהו חישוב של, על סמך גלוסר של יוסף בן אוליאל, שהיו בה כמעט 40% מן הגלוסר הזה מילים ערביות. ואף על פי כן זאת לא שפה ערבית, מפני שהדקדוק שלה הוא ספרדי. גם כשהם השתמשו במילה ערבית, כשהיתו למשל פועל של מילה ערבית, היתו אותו לפי הדקדוק הספרדי. למשל, כדי לומר מישהו שמתגעגע, בערבית יש מילה וחש, כן? אז היו אומרים מגוחשאית, מגוחשאסטה, כלומר כל הנטייה היא הייתה כמו בספרדית. זאת אומרת, המערכת הייתה ספרדית. ולכן זאת שפה ספרדית, ספרדית יהודית, שכוללת רכיב ערבי מאוד מאוד חשוב, שהבוקר דיברנו עם פרופסור שטרית, שכנראה חלק מהרכיב הערבי הזה מקורו עוד בספרד, בערבית הספרדית הפנינסולרית, שהמגורשים הביאו עמם מספרד, וחלק נובע מן המגע של הקהילות הללו עם קהילות של דוברי ערבית, בין שהם מוסלמים, בין שהם יהודים. אני לא משתמש פה במילה פורסטרו, מפני שאני מפחד מיוסי שטרית. כן. ובכן, זאת הייתה השפה. עכשיו, מה שקרה לשפה הזאת הוא שהיא הלכה ונדלדלה וכמעט שנשכחה. וזו הייתה כתוצאה מן המגע עם האוכלוסייה הספרדית, עם הספרדים, כבר כל הזמן היה לו קשר בין הקהילות הללו לבין ספרד, הרי זה ממש מעבר למצר גיברלטר, היו קשרים מסחריים, היו נושאים שעברו ממקום למקום, אבל, ולכן יש השפעות ספרדיות פנינסולריות כבר, אולי אפילו בסוף המאה ה-18, בוודאי בתחילת המאה ה-19, יש על זה עדויות כתובות, אבל המכה הראשונה החזקה שקיבלה החקתיה מהספרדית הייתה ב-1860, כאשר הספרדים כבשו את טטואן. כאשר הספרדים כבשו את טטואן ושלטו בה במשך שנתיים עד שהסתלקו, אבל הם לא הסתלקו לגמרי כי נשארו שם ספרדים, היהודים שכל הזמן חשבו שהם מדברים ספרדית, פתאום הם גילו איזושהי גרסה מודרנית, מאוד אטרקטיבית, מאוד יוקרתית של ספרדים, ולאט לאט החלו להיות מושפעים מן המשקל שיש לגרסה הזאת, וההשפעה הזאת הפכה להיות הרבה יותר חזקה, כמובן ב-1912, כאשר נתכונן משטר החסות של ספרד בחלק הזה של מרוקו. עכשיו, התוצאה הייתה שהצעירים נמשכו אל הספרדית ואימצו אותה. אימצו אותה כלשון תרבות, כלשון יוקרה, ואפילו התביישו לדבר בחקטיה. אני זוכר מילדותי שאבי, למשל, אסר עליי להשתמש בביטויים חקיתיים. זאת שפה של אנשים שלא מתורבתים דיים.
וזאת הייתה בתקופתי שפה של המבוגרים, של אנשים חסרי השכלה וכדומה. זאת אומרת, היה לנו מין יחס מזלזל, אפשר לומר, בשפה הזאת. עכשיו, כל העניין הזה השתנה כתוצאה מן ההגירה ממרוקו. זה השתנה מפני שאפשר לומר שהצעירים של הקהילות הללו אימצו את הספרדית בגלל מה שנקרא חוסר ביטחון לשוני. הם הרגישו שהשפה שלהם אינה מרוממת אותם, ולכן הם אימצו את הלשון הספרדית. זה תופעה של חוסר ביטחון. כאשר הם הגרו למקומות אחרים, לארץ, אולי לארץ פחות, אבל לאמריקה, לדרום אמריקה, לארצות הברית, לקנדה, לצרפת, לכל מיני מקומות, בעיקר בשנות ה-50 של המאה הקודמת, פתאום הם ראו את עצמם מבודדים, ואחרי שכולם דוברי ספרדית מודרנית, והם התחילו להתגעגע אל העבר, והתחילו להחיות את החקטיה. התחילו להחיות את החקטיה בכל מיני פעילויות תרבות, ערבי תרבות, הצגות, מערכונים וכדומה. כלומר, החקטיה כאן פתאום התעוררה, כדי להפיח בהם איזושהי רוח של סולידריות, של זהות קבוצתית וכדומה. את כל ההקדמה הזאת אני אומר, כדי להצדיק את העובדה שבהתחלה, כאשר התחלתי לכתוב את המילון לרכיב העברי בלשון החקטיה, חשבתי כמו שכל אנשים שעוסקים בלשונות יהודיות, עוסקים בבעיה לשונית, אטימולוגית, כדי להראות את איזושהי סוגיה לשונית המיועדת לאנשי לשון, לאקדמיה. ואז חשבתי לכתוב אותה בעברית, אבל כאשר עמדתי על התופעות האלה של ההתעוררות של החקטיה בקהילות השונות ולתפקיד שהיא ממלאת היום בחיזוק הזהות הקבוצתית שלהם והחזרה אל העיסוק בה, החלטתי לראות קורא אחר של המילון הזה. דהיינו, לא רק איש הלשון האקדמי, אלא גם איש הקהילה, הדובר ספרדית, הזוכר חקטיה והמתגעגע לחקטיה. ולכן החלטתי, החלטה הכי חשובה בעניין הזה, לכתוב את המילון הזה בספרדית. וזה מה שאני אראה לכם. קודם כל, לכתוב מילון בספרדית, זה אומר כמה החלטות בקשר לכתיב, שהרי היום גם אלה שמתיימרים להשתמש בחקטיה, אינם משתמשים בחקטיה שוטפת, הם מדברים ספרדית, רק שבתוך השיח הספרדי הם משפצים ביטויים ולשונות חקטיים, ולכן הם מדברים ספרדית. זאת הספרדית של הפוסט חקטיה, שהיא משובצת במקרה הטוב בהרבה ביטויים חקטיה, במקרה הפחות טוב, במקרה הטוב היא חקטיה משוחזרת, וזוהי בעצם מעשה ידיהם של כל מיני אפיסיונדוס, כל מיני חובבי לשון, שהם עושים מאמצים בכישרון רב לשחזר את השפה הזאת. אם כן, לכן אני כתבתי את המילון הזה בספרדית, התאמתי את הכתיב לכתיב המקובל בספרדית המודרנית, הידועה לכל בני הקהילה, ניסיתי לפשט את התעתיק, לא להפוך אותו לתעתיק אקדמי עמוס מדי בסימנים, וגם ציינתי אינדקסים, כלומר אינדקסים, כדי שאפשר יהיה להשתמש במילון בצורה נאותה. יחד עם זאת, כמובן שהקהל האקדמי הוא גם עשוי, ואני כיוונתי לכך, להנות מן המילון הזה.
ולכן יש ניתוח סמנטי, יש גרסאות הגייה שונות, יש ביבליוגרפיה, יש אינדקס עברי כדי לזהות את הביטויים העבריים בתוך המילו וכן הלאה. ויש גם מערות וכדומה. עכשיו, כדי להראות לכם את זה, אולי כדאי שנראה דוגמאות של ה... יש פה, יש אכבר פה, כי אני לא כל כך מתמצא. אוי, הנה, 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 בסדר, בסדר. הנה, זו דוגמה, זו דוגמה של עמוד, עמוד במילון. אני אולי נסתכל על... ניקח את המילה אדר. לא, זה בסדר. ניקח את המילה אדר, זהו ערך. הערך תמיד כתוב באותיות לטיניות. לידו המילה העברית המקבילה. אחר כך יש איזושהי הערה דקדוקית, למשל שזה שם זכר. ואחר כך ההסבר, אל סקטומס, דלן יהודיו וכו'. אחר כך יש דוגמאות. רוב הדוגמאות הן לקוחות ממקורות. כלומר, זה לא דוגמאות מומצאות, אלא הרבה מאוד דוגמאות מן הספר של הפרוטוקולים של קהילת טנג'יר, של הספרים של סולי לוי, של מרואיינים שהקלטתי אותם, של המילון של בנדלג שכתבה כבר, הלוויה בנדלג, מי שמכיר שכתבה מילון על כך. כן, הדוגמאות הן לא מומצאות אלא דוגמאות שהן לקוחות ממקורות אחרים. ואחר כך יש פה, בסוף יש ביבליוגרפיה. עכשיו, יש כאן אלה שהערכים שמצוינים עם ריבוע, הם ערכים משניים של הערך הראשי. למשל, אדר, והנה פה יש לנו שני אדרים, כן, מצד ימין, שני אדרים, שני אדרים הוא ערך משני של הערך אדר, דוס אדריס, כלומר שני העובדה שיש שני אדרים, או אדר ואדר. עכשיו, המילה אדר כערך משני היא לא מציגה שום בעיה, אבל המינה שני אדרים היא מציגה בעיה, מפני שמי שיחפש את זה, הוא לא ימצא, הוא יחפש את זה באות שין או ב-SH, והוא לא ימצא את זה אלא תחת האות A, ובשביל זה יש צורך באינדקס. את האינדקס אני אראה לכם אחר כך. כן, זו דוגמה, דוגמה של עמוד אחד. אני לא מסתדר, אני בדרך כלל עובד עם אכבר, אז עם הדבר הזה אני לא מסתדר אף פעם. טוב, סליחה? יש אכבר? איפה זה? הנה, הנה. יופי. פשוט להתחבא לך מאחור. מצוין. רגע, תזכור את זה? כן, בסדר. בסדר, עוד תזכור עוד אחד? עכשיו אני מסתדר, הצלת את חיי. עכשיו אני רוצה לתת לכם דוגמה של הערך גמרא. עכשיו, הערך גמרא הוא כשלעצמו, הוא לא,
הוא ערך די פשוט, הוא לא משהו חשוב. כלומר, אבל הוא צריך להיות for the record. כלומר, אחד הדברים המאפיינים מילון הוא שכל מילה צריכה להיות רשומה בו. הייתה פעם שאלה, כשאלה שעשו את המילון האנגלי, שאלו האם צריך לרשום את המילה dog, כלב, כן? ואיך להגדיר אותה. הרי כל אחד יודע מה זה כלב. אז אחד אמר, צריך לכתוב כלב, the well-known animal. אבל הוא צריך להיות שם. טוב, המילה גמרא, אני חושב שכל אחד יודע מה זה גמרא. אבל פה יש לנו איזושהי הזדמנות לומר משהו על, שזה היה גם אחת המטרות שלי במילון הזה, משהו על התרבות של הקהילה. והנה, אחת הדוגמאות שרשומות כאן היא זאת. Cuando estén adelantados en el merdar de nuestra santa ley, de ponerles un rabí que melde con ellos gemara. זאת דוגמה אחת שלקוחה מן הפרוטוקולים של תקירת טנג'יר. אחר כך, el joven alumno de yeshiva, si ya había meldado cuatro gemariyot, אגב, מילה גמריות כשלעצמה מעניינת, ולא גמרות, completas, su rabí le tiraba y le ponía el talet sobre la cabeza, si no, no podía. בוא, תרגום, אחרי שתלמיד ישיבה למד כמה גמריות, הרב שלו היה קורא לו וזורק על ראשו את התלית. עכשיו, הסיפור הזה הוא כזה, ולכן כתבתי פה הערה שהיא מסומנת כאן בצהוב, כתבתי הערה ששמעתי מאחד האינפורמנטים שלי. ההערה הזאת אומרת שבטטואן, כשהיו לובשים תלית, היו כללים. הכללים היו כאלה. אנשים בשבתות, אנשים פשוטים, לא לבשו תלית. היו, ואני עוד זוכר את זה מילדותי, לא לבשו תלית. מתי לבשו תלית? בחגים. ואז היה תלית כזה ממשי כזה, כחול, תלית פשוט. תלית פשוטה. מי לבש תלית שחורה כזאת של תלמידי חכמים? רק תלמידי ישיבות. אבל אסור היה להם לשים, למשוך את התלית על הראש עד שקיבלו רשות מהרב שלהם. והם קיבלו רשות מהרב שלהם רק אחרי שלמדו כמה וכמה גמריות, כמו שנאמר כאן. כן, זאת סיפור על על חיי הקהילה, שכמו סיפורים אחרים שאני הכנסתי כאן בהערות ובכל מיני מקומות כאלה. עוד דוגמה אחרת שהיא שייכת לניתוח של ביטוי. אנחנו מדברים על חג המימונה. בטטואן לא אמרו ככה, אמרו נוצ'ה דה טי מימונה. מאיפה באה טי מימונה? אני מניח שזה בא מן הערבית, שאמרו לילט מימונה. עכשיו, אנשי טטואן שמעו לילט מימונה, עשו הבחנה בין ליל טי מימונה. ליל כמילה עברית, ליל, לילט מימונה, ואם כאן באו נוצ'ה דה טי מימונה. הנה זה, אני רושם את זה כאן באחת הערות. אני מניח שזה נכון, אבל לא, כמובן אין לי. יוסי שטרית אולי יסתור אותי, אבל... כן, אוקיי. עוד דוגמאות של אינדקס. הנה האינדקס הלועזי. אתם רואים שפה המילה חלת חן רשומה על יד יעלת חן. למה חלת חן? כי מישהו יכול לחפש המילה חלת חן בחטא, הוא לא ימצא, ואני מפנה אותו אל יעלת חן. עכשיו, יעלת חן זה שיר שהיו שרים אותו בחתונות, ואנשים לא הבינו עברית, אז אמרו יעלת חן, עלת חן, חלת חן, יש כאן איזה כל מיני תופעות, ולכן יש כאלה שמכירים את זה בתוך חלת חן. ולכן אני, האינדקס כאן מפנה את זה למקום הזה. טוב, אז יש לנו כאן חשבון, לא נדבר על זה בגלל אימת היושבת ראש.
כן, זה האינדקס העברי. האינדקס העברי כמובן מפנה אל הערכים, הרי המילון ערוך בספרדית, למשל ערב שבת, מי שרוצה לחפש מה מקביל לערב שבת, הוא צריך לפנות אל הערך נוצ'ה דה שבת, נוצ'ה דה שבת, וכמובן שהערכים החקיתיים הם נתונים לפי האלף בית הלטיני. אולי מילה אחרונה, מילה פרשנדטה, או פרסנדטה כתוב כאן גם גם בפה, איך אומרים? קפיטלטה, וגם בפה קטנה. פרסנדטה זה גם פרשנדטה, זה לכבוד פורים, מה הסיפור הזה, אז תרשי להיות. פרשנדטה זה הטיפוס הזה מהמגילה, אבל יש גם פרסנדטה כשם עצם כללי. ופרשנדטה כשם עצם כללי, זה באנשי חקתי היו אומרים, איזה אונבינו, אונה פרשנדטה דה חנטה. זאת אומרת, בא פרשנדטה של בני אדם, זאת אומרת, באו המון המון בני אדם. אז הפרשנדטה זה המון בני אדם. עכשיו, שמתי לב שגם בג'ודסמו, יש ביטוי כזה פרסנדטה כדי לומר על דברים ארוכים. אני צודק, פרופסור בוניס? כן, כלומר, היה כאן איזושהי השראה מהמגילה, מסיפור עשרת בני המן, כיוון שזאת רשימה ארוכה שקוראים אותה, אז מכאן באו להגיד על איזה המון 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 דברים, המון אנשים, המון כתובים שהם, זה נקרא פרסנדטה, ולכן יש שני ערכים, אחד בפה גדולה ואחד בפה קטנה, וזה מופנה מן האינדקס העברי. אותו דבר למשל צדקת, צדקת, טוב, לא נאריך פה, אני חושב שקיבלתם איזושהי תמונה פחות או יותר על מה מדובר כאן. תודה רבה.